הנה עכשיו הוא מגיע אליי, תאריך לבחירות, פעם שלישית זה יותר מדי, שטויות בחדשות. אני לא מבין מה השוני כאן, ולא רואה את הסקרים, עם ליונית בעיניים דמעות, התוצאות ברורות. באיזה ראש עכשיו נבחור? בימין או בשמאל, בלי להבין את ההיגיון לכל החול. ואז פתאום היא הגיעה אליי בלי כל הודעה, קורונה בלי שנוכל לבחור כאן רואים את האור. אולי נצא כבר לפארק ודי, מתחננים הילדים, כי הבתים של כולנו נראים כמו מחנות פליטים. באיזה חור עכשיו לבחור, ליד אולם או בחרמון, סבלנות ודי, נעבור את המשבר, השגרה תשעמם ותחזור, נאמר כולם אמן. אם נסתכל מה עברנו כאן בתוך הבלגן, בנחושה הערבות ממשיכה וזוהי הבחירה. איזה חור עכשיו לבחור, בעד אולם או בחרמון,